סרטן השחלה הוא הסרטן החמישי בשכיחותו בקרב נשים וגורם התמותה העיקרי מבין גידולי מערכת המין הנשית. שיעורי התמותה מהמחלה עדיין גבוהים ונובעים מהיעדר תסמינים בולטים בשלביה הראשונים ומהגילוי המאוחר שלה. על התסמינים של סרטן השחלות ודרכי האבחון בסרטון הבא. סרטן השחלות הוא גורם התמותה העיקרי ממאמירויות של מערכת המין הנשית. כ-75% ממקרי סרטן השחלות מתגלים בשלב מתקדם של המחלה, בשלב 3-4 של המחלה, ורק מיעוט מהמקרים מתגלים בשלב מוקדם. הסיבה לכך שמרבית המקרים מתגלים בשלב מאוחר היא קשורה בכך שהסימפטומים והתסמינים של סרטן השחלות מופיעים רק בשלבים מתקדמים של המחלה, וכן סימפטומים אלה אינם סימפטומים ספציפיים. בין הסימפטומים שאנחנו מכירים והסימפטומים והתסמינים לסרטן השחלות קיימים סימפטומים שקשורים בעיקר במערכת העיכול. תחושת מלאות, בחילות ותפיחות של הבטן. תפיחות של הבטן יכולה להיות קשורה בהצטברות נוזל מיימת בבטן. לחץ שנגרם בעקבות המסה הגידולית על המערכת המעי ומערכת השתן. אנשים יכולות לסבול מעצירות או משלשולים, וסימפטומים נוספים שמרבית הסימפטומים האלה כאמור אינם סימפטומים ספציפיים. האבחון של סרטן השחלות אנחנו מבצעים אותו בעזרת 3 מרכיבים עיקריים. הבדיקה הרפואית שכוללת בדיקה גניקולוגית, בדיקת אולטרסאונד והסמן לסרטן ה-CA125. הבדיקה הגניקולוגית היא חשובה. בבדיקה זו הרופא ממשש את אברי הבטן והאגן. הרופא יכול להבחין במסה או בממצאים גידוליים באגן. המגבלה היא שקשה להבדיל, קשה להבחן אם מדובר בממצא שפיר או ממאיר בבדיקה הגניקולוגית. בדיקת האולטרסאונד היא בדיקה חשובה, היא בעצם בדיקת ההדמיה הטובה ביותר לאבחון ממצאים בשחלה. בבדיקה הזאת מבוצעת בגישה וגינלית. אנחנו מסתכלים על השחלות, על הרחם, מאפיינים את גודל השחלה וגודל הממצא אם קיים ממצא, בודקים זרימות בדופן הממצא. כל המרכיבים האלה וביצוע בדיקת האולטרסאונד הווגינלי יכולים מאוד לעזור לנו באבחון ממצא ובהבחנה אם קיים חשד שמדובר בממצא שהוא ממאיר. בנוסף נבצע בדיקת דם לסמן האונקולוגי, הסמן לסרטן שנקרא CA125. בדיקה זו היא בדיקת דם פשוטה, שבה אנחנו בודקים את רמת הסמן. רמה גבוהה של CA125 יכולה להיות קשורה בסיכון גבוה לסרטן השחלות. המגבלה שסמן זה אינו סמן ספציפי ויכול לעלות גם בגידולים אחרים, גידולים ממאירים אחרים, וגם במצבים שפירים. אבחון מוקדם של סרטן השחלות קשור בהישרדות גבוהה. נשים שמאובחנות בשלב 1-2 של המחלה, שיעור ההישרדות שלהם הוא גבוה ומגיע ל-90%. וכאמור אבחון מאוחר קשור בהישרדות נמוכה יותר. ולכן יש חשיבות גדולה למודעות כאשר יש סימפטומים, כמו שציינתי, לפנות לבדיקה רפואית, וכן באותן נשים שנמצאות בסיכון מוגבר מומלץ לפנות לבדיקה גנטית וכן מעקב סדיר.